חזרנו, יש לנו סוגיה פילוסופית לשולחן השבת. כמה רע צריך להיות משהו רע כדי שנחשוב שהוא טוב? לא להיבהל, זה סרט. עכברי סינמטקים כבר מכירים את התופעה הזו היטב, סרט קלט של ימי שישי או חמישי בחצות, שהופך לאירוע פולחן רב משתתפים. לחבורה המפוארת של מופע הקולנוע של רוקי והכוכב הכחול, יש עכשיו הטרמפיסט שמצטרף, מתמודד גאה על תואר הסרט הישראלי הגרוע והמשעשע ביותר בכל הזמנים. כמה גרוע? לא נהרוס לכם את הסוף. נדב בורנשטיין שלנו הלך לבדוק למה זה מגיע לנו. אם 20 אנשים קנו כרטיס לסרט הזה, זה סימן שהצלחנו. אם נגיד לכם שקנו מעל 100 אנשים כרטיס? לא. אני מתעלם, אני לא מאמין. באיחור סמלי, כמעט של 40 שנה, הוקרן הסרט הישראלי שמתיימר להיות הכי גרוע בכל הזמנים, הטרמפיסט. הוא מבוים בהגזמה. הוא כתוב מגוחך. רובו מאולתר. משוחק מוגזם. מביך לצפייה. נגנז מיד לאחר שסיימו לעבוד עליו. הסרט הזה, הגרוע כל כך, הופך עכשיו לאחד מלהיטי הסינמטקים הגדולים של 2010. עכשיו אנחנו משפחה אחת, ונחיה כמו שרצינו לחיות. אוקיי. צחקנו, נהנינו, בכינו מבפנים, מתנו קצת מבפנים. זה היה היסטרי. שתי יפה. Don't shout at me for God's sake. הסרט הוא מאוד עכשווי, פיס אנתרופולוגי, משובח. שום דבר לא יכול להכין אותך לראות את הסרט הזה באמת. הטרמפיסט, A Hippie's Guide to Israel, צולם ב-72 בהשראת ערכי עשו אהבה לא מלחמה האמריקנים. בסרט מגיע תייר היפי לישראל, הוא מנסה להקים יישוב מבודד שבו כולם שווים וגם כולם אוהבים. והרבה. This heat is killing me. So take off your clothes, darling. Yeah. That's not a bad idea. I think I will. Go on. הסרט הזה נכשל, נזנח, אבל לפני חודש קם לתחייה. הקרנות חצות מלאות בצופים, קהל שחוזר שוב ושוב. הטרמפיסט הופך עכשיו לקלט. בעולם זו תופעה מוכרת. הבי-מוביז של אד ווד או מופע האימים של רוקי כבר זכו מזמן לעדנה. אבל בארץ זו פעם ראשונה שקורית כזאת תופעה. אז איך זה קורה? הרכבנו מדריך מעודכן. כך תהפוך את הכישלון שלך לסרט פולחן. צריך איזשהו סוג של אבנגליסט, איזשהו מישהו שיקח את הסרט, יזהה את רגעי הפולחן, ידע להצביע עליהם, ואיכשהו יהפוך את זה באמת לעניין כזה קהילתי ולעניין של קהל. הסרט לא היה קיים בתודעה כי אף אחד לא ידע שהוא קיים. לא היה רישום בשום מקום. חשפתי פעם ראשונה באינטרנט, פשוט לא הבנתי מה זה הדבר הזה, ואיך קורה שיש סרט שנקרא American Hippie in Israel, שנעשה ב-70s ולא מודע לקיומו. היה לי ברור שאני לא אשקוט עד שאני לא אמצא את הדבר הזה. אדלשטיין החליט לחפש את השחקנים. מהר מאוד הוא מצא את הכוכבים הראשיים שמואל וולף ואשר צרפתי. להם היה גם עותק מהסרט. הדרך אל הסינמטקים הייתה קצרה. יושבים באולם, שואגים מצחוק כמעט לאורך כל הסרט. מקיפים אותנו אחרי הסרט כמו לא יודע מה. שני בחורים בגיל 30 ביקשו ממני חתימה, אני חשבתי צוחקים ממני. זה כל כך רע שזה חייב להיות טוב. והכל מופרז, הצילום מופרז, משחק ודיאלוגים מופרזים. You are a meek world. You are a bad world. Bad. לא יכול להיות שהם היו רציניים כשהם עשו את זה. World, you're so full of shit. You're so badly contaminated that it's impossible to find a corner free of smell. כשאתם אמרתם את הטקסט, לא הרגשתם שהוא מטופש? לא, אני לא. אני חשבתי שזה טקסט טוב, וזה... לא, הבנות שלי אמרו, אבא, זה סרט רע. אבל זה לא אתם השחקנים. הסיפור מגוחך, אתם השחקנים נהדרים.
בסרט ביים עמוס ספר, מציל, חשמלאי ושחקן מובטל שחזר מלימודי קולנוע בלונדון עם חלום ליצירת הסרט הישראלי הראשון בצבע. אבא שלי היה לו את הקריזמה והיה לו את הכישרון לעשות דברים מאוד אומנותיים ויצירתיים. הוא חלם שאנשים יחיו בחופש ובטבעיות. הוא כתב תסריט ואפילו מצא משקיע, בעלים של מפעל לייצור קריות. כדי לפנות לקהל בינלאומי החליטו השניים שהסרט יהיה באנגלית. שחקנים שלא דיברו את השפה זכו לדיבור. What do we wait for? Let's get on down there where we can live and be free! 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 רצוי בצורה מוגזמת, רצוי בהפרזה, רצוי אפילו בלי שזה באמת נדרש. הוא היה מאוד מיני, היה משגל שם, אנשים הלכו בלי חזיות, ילדי פרחים. הייתי מאוד צעיר, ושיחקתי אותה שלא אכפת לי. הבמאי רוצה בעירום, שיהיה בעירום. רוצה זיון, שיהיה זיון. אני מקבל טלפון ב2:30-3 בבוקר. השחקנים ההוללים אשר צרפתי ולילי אבידן נהנו מהסצנות, בעלה קצת פחות. אני מרים את הטלפון, ישן כזה. כן, מדבר פה דוד אבידן. שמעתי שהיה משגל אמיתי בינך ובינה. כי אם היה משגל, אני צריך להגיש חשבונית אחרת להפקה. אתה יודע מה הצופה שואל עכשיו? איזה חשבונית הוא הגיש בסוף? נכון. סרט פולחן לא יכול להיות כזה אם הוא מראש נעשה כסרט פולחן. מישהו שעושה את הדבר האותנטי שלו, שבאמת חושב שהוא עושה דבר נפלא. אני הרגשתי שהנה, אני הולך להיות כוכב. אם היופי שלו היה מגיע להוליווד, אם הסרט הזה היה מצליח. You're beautiful. You're really beautiful people. יש איזו תמימות, איזו נאיביות מוגזמת, מגוחכת. הוא חשב שהוא עושה סרט אנטי-מלחמתי, וזה היה באופנה הזה, וייטנאם, אתה יודע, הפגנות בארצות הברית. שלמה ארצי רצה לכתוב את המוזיקה לסרט, ואבא שלי שמע אותה והוא לא התלהב, הוא אמר שזה לא מספיק טוב, והוא החליט לא להכניס את זה. מי שהלחין בסוף את הפסקול היה נחום הימן, עם קצת עזרה מחברים. יום אחד אני חוזר, 1 בלילה, את מי אני רואה במעלית עומד מולי חי, דיוויד בוי. אני אומר לו, מיסטר בוי, may I ask what are you doing in my elevator? הפכנו לחברים, אנחנו עד היום חברים ממש. והוא כזה כיוון אותי לסגנון של הפופ הבריטי. דה בדה בדי בדי בדה די בדה בדי בדי בדה. If fantasies were real, would we still know what we feel about the things we've thrown away? Would cares be blown away? סרטי פולחן זה משהו שאנחנו מגלים בדיעבד. ויש משהו בנוסטלגיה הזאת שקשה להתעלם ממנה. זה שם צעד, שם. צעידה הזאת... ליד החוף, חוף הים. כן, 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 כאילו באנו מחוף הים או כיוון חוף הים. יש בו סיקוונס שבו הם מסתובבים ברחובות תל אביב, בכיכר דיזינגוף, בכיכר רבין. פה צעדנו פה. הייתי מלך העולם, חשבתי שאני מלך העולם פה. עכשיו שהכללים ברורים, נבדוק אותם בשטח, בהקרנת הבכורה החגיגית של הטרמפיסט. צרפתי ווולף נזכיר הנמיכו ציפיות. אם 20 אנשים קנו כרטיס לסרט הזה, זה סימן שהצלחנו. אבל טעו בגדול. כמה כרטיסים נתקרו? 214. להקרנת חצות זה הרבה או מעט? זה המון. 38 שנים אחרי שנגנז, נעלם, נותר חבוי על המדפים, הטרמפיסט זוכה סוף סוף להקרנה המיוחלת. איך הייתה הקרנה? אני אגיד לכם, בוא. יש לך? אשתי עשתה במכנסיים מצחוק. היא כל כך צחקה, לא האמינה למראה עיניה. הצטלמו איתנו פה איזה 10 בחורות. מה הבמאי היה עומד כאן היה אומר? היה אומר לנו, אתם רואים, בסוף הוכחתי שאני עשיתי סרט טוב.
עכשיו גם לישראל יש סרט פולחן משלה, ואולי בקרוב אפילו סרט המשך. אשר ושמואל רוכבים שני. לא צריך סרט המשך. טוב.